התרגיל הבא הוא על הבראה. יש פה שאלה מאוד מאוד פשוטה על עובד שאנחנו צריכים לשלם לו הבראה לתקופה של שנה בסך הכל. העובד הזה עובד בהיקף משרה חלקי, וזה בעצם הפואנטה בשאלה. אוקיי, אז בשנה הראשונה אנחנו משולמים 5 ימי הבראה. לצורך התצוגה, כן, עובד מגיע לו 12 חודשים מתוך 12 חודשים עבור שנה מלאה. זאת אומרת שמגיע לו תשלום עבור 5 ימי הבראה, ואם אנחנו נכפיל את אותם 5 ימים בתעריף ההבראה של 374 שקלים, שאגב יצוין לנו בתוך אותה שאלה, בסדר? התעריף יהיה תמיד מצוין בתוך אותה שאלה, לא צריך לזכור, ובאחוז המשרה נקבל את דמי ההבראה שמגיעים לעובד.